הדבר הבא שאני זוכרת, זה אותך צורחת עליי ואת הקרל מוביל נשרף לידי. ניסיתי להגיד לך. ניסית. בחיים לא הייתי עושה דבר כזה. אני יודעת. הייתי עושה האקינג למחשב מנוע של האוטו ומפוצץ אותו בלחיצת כפתור מרחוק. בקבוקי תבערה, מה אני ברברית? רגע, אבל מי זאת הייתה? מי? האישה שראית ששורפת את הקיר המוביל. אין לי מושג. לא ממש הצלחתי לראות אותה, בטח שלא את השותף שלה. רק היה לה שר שקשה לשכוח. את תשלמי ביוקר על מה שעשית. נועה קלה.